כנס מיוחד של שדולת ארץ ישראל התקיים היום ביוזמתם של חברי הכנסת יואב קיש מהליכוד ובצלאל סמוטריץ' מהבית היהודי. הכנס עסק בחידוש הבנייה בעיר מעלה אדומים, והשתתפו בו שרים, חברי כנסת, חלקם גם מהאופוזיציה ואישי ציבור. צחי כהן כתבנו היה שם. שדולת ארץ ישראל הייתה צריכה היום אולם גדול במיוחד לכינוס שלה בכנסת. בימים אלו כשכל המערכת הפוליטית זזה ימינה, גם השדולה של בצלאל סמוטריץ' ואורית סטרוק הופכת להיות אטרקטיבית, כשהכותרת של הדיון, הקפאת הבנייה בירושלים ומעלה אדומים, משכה אליו גם נציגים ממפלגות שבדרך כלל לא מזוהות עם השדולה. אפשר היה מחר ללכת לאמריקאים ולסגור איתם עסקה. אם אני ראש הממשלה, תוך שלושה שבועות אפשר לסגור עסקה שאומרת, מקפיאים רשמית מחוץ לגושים, תמורת בנייה בתוך הגושים, מעלה אדומים, גוש עציון, אריאל. לפיד עסוק במיתוג הפוליטי שלו כמרכז הנוטה ימינה, אבל לשדולה הגיע עוד חבר בולט מהאופוזיציה, אביגדור ליברמן, שעסוק במשהו אחר, התקפות על ראש הממשלה נתניהו מימין. אני בניגוד לאחרים אגיע גם אחרי הבחירות לאותם מקומות, לא רק לפני הבחירות, לפני כשנה מיד אחרי הבחירות, הגעתי למעלה אדומים, סיירתי עם בני כשריאל, הוא בכה לי, אמר, תשמע, הכל מוקפא, תצטרף לממשלה, תדחוף את זה קדימה. אמרתי, בני, יש לי תנאי אחד, אני מוכן להצטרף לממשלה בתנאי שנתניהו יאשר 1,000 יחידות דיור. זה עדיין בתוקף, איבן? מאז עברה שנה, המחיר עלה, עכשיו זה 2,000 יחידות. ליברמן אומנם ישב בממשלה עד לא מזמן, ממשלה שגם היא לא בנתה במעלה אדומים, אבל ממקום מושבו הנוכחי באופוזיציה קל יותר להתנהל, מה שאי אפשר לומר על שרי הממשלה, שמגיעים בעקביות לדיוני השדולה, מרבים לדבר בלהט על קריאה נחרצת לבנות. השאלה למי הם מפנים את הקריאה? אני מקווה שמפה, אני כשר בממשלה, לא הולך לנאום שעתיים, אבל יוצא בקריאה לממשלת ישראל. אתה חבר בה? לבנות, אני חבר בממשלה, כן. לבנות, ואני אומר את זה גם שם. אנשי הליכוד מדברים הרבה על לחץ בינלאומי. הם מסבירים שנתניהו רוצה לבנות, אבל לא יכול בגלל האמריקאים. אבל כנראה שסלחנות שכזאת כלפי ראש ממשלה הם לא היו מגלים, אם למשל היו קוראים לו יצחק הרצוג. אתם במשך שנים מאמרים, אתם מאמרים על הליכוד ושותפיו שהם יובילו אתכם אל הדרך והם ישחררו את הבנייה. אני מציע לך, פעם הבאה תאמר עלינו, תנסה אותנו. בימין ממהרים להסביר שהשמאל היה גרוע אפילו יותר, שאצלם הייתה מסירת שטחים, אבל בשורה התחתונה, גם להם אין תשובות מספקות לראשי הערים והמועצות שהגיעו לדיון. העיר מעלה אדומים בהקפאת בנייה. עיר שנמצאת בקונצנזוס לאומי, שהחליט עליה בזמנו ב-1975, ראש הממשלה דאז, יצחק רבין, זכרונו לברכה, ומאז בנו ממשלות בגין, שמיר, ברק, וברק אפילו ממשלת פרס. בסופו של דבר, הכל קיים, זה רק עניין של אישורים. בואו נגיד על האמת, היום הבנייה המועטה שיש ביהודה ושומרון, זה בזכות רבין ושמיר, וצריך להמשיך ולבנות מה שאפשר. זה נכון שיש על הממשלה גם אילוצים, אבל ידענו במשך הרבה שנים להלך בין הטיפות, ואין סיבה שלא נמשיך עם זה. ראשי השדולה אומרים היום שהגיע העת למעשים, שהם קצו בדיבורים, וכעת הם מעוניינים שמדיניות הימין תיושם גם בשטח. את זה אמרו בשדולה לא מעט בשנה האחרונה, וגם בכנסת שלפניה, וגם בזאת שלפניה. כעת שוב חובת ההוכחה עליהם, אולי גם על ראש הממשלה.